הייתם אותי שואלים מה עדיף להיות, קטנים או גדולים, יש תשובה אחת לי בראש. כשהייתי קטן ידעתי מה לדרוש. לשרים! כשהיינו ילדים לבנות צעיר לנצח להיות. כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם. איך שיחקנו אצל השכנים, רצנו יחד בשדות אחרי פרפרים, ובלילה אחרי כיבוי אורות ניצחתי את כולם במלחמת קריות. להיות עם חברים, ליהנות מפינוקים, ובשבת בבוקר לישון עם ההורים, לספר אגדות, לפחד ממחשבות, ואז פתאום לבוא ולמשוך לך בצמות. כן, אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם. אני זוכר איך הייתי קטן ושיגעתי את כולם, לא היה חמוד ממני ופתאום עכשיו נדמה לי שלהיות קטן זה הכי כיף בעולם. זה הכי כיף בעולם. אם הייתם אותי שואלים מה עדיף להיות, קטנים או גדולים, יש תשובה אחת לי בראש. כשהייתי קטן ידעתי מה לדרוש. לשחק במטבועים, לאכול ים ממתקים, ממש כמו בימים שהיינו ילדים, לבנות לי רכבות. קדימה! וידאו! חזק! חזק שיתפוצץ! למעלה, תראו. כן, אני זוכר